שלום לכולם, ברוכות הבאות לעיניים על עזה, ההתכנסות היומית שלנו שהיא חיבור של מחאה ולמידה. לאלה מאיתנו שהולכים להפגנות של מוצאי שבת, בין אם אנחנו קוראים לשחרור החטופים, לסיום המלחמה, נגד רצח העם או נגד הממשלה והפשיזם הדוהר, לעתים לא ברור מה הקשר בין ההפגנות שלנו היום לבין ההפגנות למען הדמוקרטיה ונגד הרפורמה המשפטית שקדמו להן. האם ההפגנות של היום החליפו את הקודמות? האם זו אותה הפגנה שרק תכניה מתעדכנים? מה היחס בין ההפגנה הגדולה, כמו שאנחנו קוראים לזה, לבין מפגיני הגוש נגד הכיבוש במהדורה הקודמת, או הקוראים לסיום הג'נוסייד במהדורה הנוכחית? כדי לנסות לעשות קצת סדר בשאלות האלה ואחרות, הזמנו היום את פרופסור אדם שנער, מומחה למשפט חוקתי ומנהלי מאוניברסיטת רייכמן, שהוא גם חבר בוועד המנהל של האגודה לזכויות האזרח, ובפורום המרצות והמרצים למשפטים למען הדמוקרטיה, הפורום שפועל נגד הרפורמה המשפטית. אדם ידבר במשך 8 דקות, ואחר כך נשאיר זמן לדיון קצר. אני מזכירה שמי שרוצה לשאול שאלה מוזמנת לכתוב אותה בצ'אט, ואני אקריא אותה לאדם בסוף דבריו. אדם, תודה רבה שהצטרפת אלינו, הבמה שלך. טוב, תודה רבה על ההזמנה, ורגע, אוקיי, רואים, כן? הייתי כפול לשנייה. בסדר, תודה רבה על ההזמנה, ולכל מי שהצטרפה והצטרף. אני בדרך כלל לא רגיל לדבר 8 דקות, אז באופן טבעי אני מאוד אקצר ואתן ככה ברמה של בולט פוינטס, ואני אשמח לפתוח כל דבר אחר כך בדיון. אז אני באמת רוצה לדבר על הקשר בין ההפיכה, מהפכה, רפורמה לבין המלחמה. טענה אחת שאני לא אטען, שהיא קיימת מאוד בשיח ושהיא פחות נראה לי מעניינת אותי, זה שבעצם חמאס בחר לתקוף בגלל שזו הייתה שעת כושר, כי המחאה והבלגן שיצרה והרפורמה והבלגן שהרפורמה יצרה בעצם גרם לאיזו ירידת מוכנות, וזה הייתה נקודת תורפה. זה אני לא אעסוק. בזמן הקצר שיש לי, אני אטען שבעצם יש מאפיינים משותפים למחאה נגד הרפורמה המשפטית, לבין ההתנהלות של המחאה בזמן המלחמה. עכשיו, המאבק נגד הרפורמה, אני מניח שרבים פה בטח גם השתתפו בצורה כזאת או אחרת, היה במובנים רבים ספונטני וגם סוחף, אבל הוא גם היה מחושב. באיזה מובן הוא היה מחושב? הוא היה מחושב במובן של ההצגה שלו, לפחות זו הטענה שלי, כמאבק שהוא לא פוליטי. משהו שהוא משותף לכל הישראלים. לא משנה אם הם יהודים או ערבים או מזרחים או אשכנזים או חילונים, דתיים וכולי וכולי, והוא בעצם רק עוסק במבנה השלטוני, ללא קשר לשאלה למי מאייש אותו. ולכן, ובגלל זה גם המאבק נגד הרפורמה התמקד בעקרונות מבניים, כמו שלטון החוק, כמו הפרדת רשויות. והוא באופן מודע ומכוון ששואלים את מנהיגי המחאה, את משה רדמן ואחרים, למה אתם לא מדברים על האזרחים הערבים? או למה אתם לא מדברים על הכיבוש? למה אתם מדברים על אפליה? המהלך הזה היה מכוון. עכשיו, הבעיה הייתה, שלדעתי גם התחברה די מהר, היא שההתמקדות באותם מבנים דמוקרטיים, כן? כמו למשל בית המשפט העליון, ואיך צריכים לראות הרכבים, ועילת הסבירות, כן או לא, היא בעצם, השיח הזה שנוצר סביב המחאה, התעלם מהאופן שבו המבנים האלה השפיעו על קבוצות מסוימות. כלומר, הוא התעלם מהתוצאות החלוקתיות של אותם מבנים, כלפי קבוצות מסוימות, שאותן קבוצות הן בעצם כמעט, אפשר להגיד, הודרו בין אם באופן אקטיבי או בין אם באופן פסיבי מהשיח, ובראש וראשונה האזרחים הפלסטינים בישראל, שבמידה רבה, בסיס מחקרים ורעיונות שהתבצעו לאחר מכן, תפסו את המאבק נגד הרפורמה כבעצם סכסוך פוליטי אידיאולוגי פנים יהודי, בתוך החברה היהודית שלא נוגע להם. ולמה זה לא נוגע להם? אפשר לדבר על זה אולי אחר כך. עכשיו, כשנכנסים למלחמה, באוקטובר 23, השלטון באופן לחלוטין צפוי, מבצע מספר מהלכים שמשפיעים על זכויות בסיסיות של אזרחים ישראלים. אז כרגע אני לא רוצה לדבר אפילו מה קורה בעזה, אני רוצה לדבר אולי על מה קורה בישראל כתוצאה מהמלחמה בעזה. ואני ניתן רק ממש כמה דוגמאות על קצה המזלג, כי אין לנו זמן. אז למשל המדיניות של הגבלת הפגנות, כן? בין אם זה לא לתת אישור להפגנות, בין אם זה לדבר נגד ההפגנות. אם ניתן אישור, אז האישורים הם לא מהאישורים שנתבקשו. בג"ץ בתחילת המלחמה גם הולך
ביחד עם המשטרה ועם הממשלה, ובעצם מאשר פסילה של הפגנות, או אי מתן רישוי להפגנות, שזה פסק דין תקדימי לחלוטין שבג"ץ לא עשה את זה עשרות שנים. יש לנו גל של חקירות נגד אזרחים פלסטינים. חלק מהחקירות האלה, אגב לא רובם, אבל חלק מהחקירות האלה גם מבשיל אחר כך לכתבי אישום על הסתה, אהדה לארגון טרור, סימון של ערבים ברשתות חברתיות, באוניברסיטאות וכו' וכו'. יש לנו מהלכים של סגירת אמצעי תקשורת. בהתחלה זה היה ערוץ שכמעט אף אחד לא ראה אותו בשם אל-מיאדין, שהיה מקושר לחיזבאללה, אבל לאחר מכן כבר אל-ג'זירה, בהתחלה באמצעות תקנות שעת חירום, אחר כך באמצעות הוראת חוק של הכנסת של סגירה של אל-ג'זירה, במקביל לאיסור של כניסה של עיתונאים זרים לעזה. אלא אם כן זה בליווי ישראלי, וצה"ל יכול לראות את כל החומרים שהם לפני כן וכו'. עכשיו, כל המהלכים האלה בעצם מתמקדים בזכויות מאוד מאוד בסיסיות, שהמחאה לפני אוקטובר 23 הייתה אמורה לטפל בהם, כי הם היו בראש סדר היום שלהם, מבחינת חופש הביטוי ודברים כאלה. אבל כמובן שברגע שהמלחמה מתחילה, כל המהלכים האלה לא מייצרים שום התנגדות. לפחות לא בשנה, שנה וחצי הראשונות. לא מייצרים שום התנגדות מצד המחאה, בטח לא המחאה הממוסדת. למה? הסיבה אחת זה הדינמיקה הרגילה של מלחמות, שאנחנו רואים אותה בכל מקום בעולם, אבל סיבה שנייה, משום שכל האמצעים הדכאניים האלה בעצם הופנו במקרה או שלא במקרה נגד אזרחים פלסטינים, שזו בדיוק אותה קבוצה שלא נטלה חלק משמעותי במאבק נגד הרפורמה. עכשיו, מסתכלים קצת קדימה, מסתכלים למשל על המאבק היום, הוא מאוד שונה מהמאבק נגד הרפורמה במובן מסוים, אבל גם מאוד דומה. כן? המאבק היום מתרכז רובו ככולו במאבק על שחרור החטופים, וגם סיום המלחמה. לאחרונה גם סיום המלחמה, אבל בהתחלה זה היה יותר שחרור החטופים. אבל גם המאבקים האלה, הם נעשים מתוך פריזמה שלא חותרת לענות על השאלות הכי בסיסיות והקיומיות של ישראל, ובפרט השאלה הפלסטינית. הן השאלה הפלסטינית בשטחים, והן השאלה הפלסטינית בתוך ישראל. בדיוק אותן שאלות שהמחאה נגד הרפורמה ביקשה לעקוף במודע, ועכשיו היא פשוט מדחיקה אותם. זאת אומרת, בעצם מה אנחנו רואים פה? אז כדי להצליח, ואני חושב שהמאבק נגד הרפורמה היה מוצלח במובן מסוים, הוא היה חייב לבצע מהלך של דפוליטיזציה. כלומר, להתעקש שלא מדובר מאבק פוליטי, במובן הפרטיזני, במובן המפלגתי, אלא מאבק בעד מבנים, כמו שלטון החוק, הפרדת רשויות, זכויות. והשיקול הטקטי היה לרתום קהלים נוספים, שאולי אחרת לא היו באים. אבל נגיד למשל ימנים או דתיים, שבסוף גם כן לא כל כך באו. עכשיו, אותה דפוליטיזציה אנחנו רואים גם לאורך המלחמה. בזמן האחרון יש קצת שינוי, זה נכון, אבל בטח בחלק הארי של המלחמה, המאבק למשל בעד שחרור חטופים לא הומשג באופן מכוון כמאבק פוליטי, משום שהתפיסה שאם הוא יהיה פוליטי זה רק יזיק למאבק, ואי אפשר לרתום את כל החלקים בחברה הישראלית לטובו. עכשיו אני גם צריך בטח לסיים. עכשיו, ככה אני גם חושב שאפשר גם להבין את המאבק שמתחולל כיום על היועמ"שית, או בעד ההישארות של היועמ"שית, או נגד ההדחה של היועמ"שית. המאבק הזה, אם עכשיו קוראים למשל את הידיעות מאתמול או משלשום, אז הסיפור הכי גדול זה החלפת מנעול בלשכה בתל אביב. עכשיו, אני לרגע כמובן לא רוצה לזלזל במשמעויות הפרטיקולריות וגם יותר רחבות של אותו סיפור, אבל שימו לב שגם כאן המאבק הזה עוסק באיזושהי דמות, כן? אבל לא במהות. כלומר, המחאה לטובת היועמ"שית היא מתקיימת באותם מושגים של המחאה נגד הרפורמה, כן? היא בולמת את הכוח של המשטרה, היא לא מאפשרת נסיגה לדיקטטורה, היא מקפידה על הפרדת רשויות וכו' וכו' וכו'. אבל גם היא מתעלמת לחלוטין, אותה מחאה שבעצם תומכת ביועמ"שית ובכל הסגל המשפטי, מתעלם לחלוטין מהתפקיד של היועמ"שית ומשרד המשפטים במלחמה עצמו, או באופן שבו הייעוץ המשפטי, יכול להיות שזה חלק כהחלטה אסטרטגית, בעצם ויתר על התעסקות בלחימה, או ויתר על עזה, לטובת התמקדות בסוגיות פנימיות, שכנראה הוא גם חשב, וכנראה גם שהוא צדק, שאלה הסוגיות שבהם הוא יוכל לרתום את הישראלים, האלה שתומכים בו, באותו מאבק להשארת היועמ"שית בתפקידה. ולכן אגב למשל, שאנחנו רואים למשל סקרים, שסקרים מראים לנו שהישראלים, או רוב הישראלים, או רוב היהודים, כן? רוב מוחץ של היהודים מראים לנו שמעוניינים בסיום המלחמה, ומצד שני סקרים אחרים מראים לנו שיש רוב, אולי פחות מוחץ, אבל עדיין יש רוב, בכך שאחרי המלחמה
לא יהיו פלסטינים למשל בעזה, בין אם בהגירה או בסילוק או באיזשהו היעלמות, אין סתירה בעצם בסיסית בין שני החלקים האלה של רצון לסיים את המלחמה ורצון שהפלסטינים לא יהיו פה. משום שהיחס של הפלסטיני לא מטריד יותר מדי את האזרח הישראלי, הוא לא יטריד אותו בזמן הרפורמה, והוא לא מטריד אותו כך עכשיו בזמן המלחמה. ולכן, על אף שלכאורה הרפורמה המשפטית והמלחמה עוסקים בשני דברים שונים לחלוטין, השיח הפנים-ישראלי הוא פועל בכלים שלובים. לגבי הרפורמה, עיוורון לגבי התוצאות החלוקתיות שהמבנים השלטוניים מייצרים, ואיזשהו רצון מודע גם להימנע מלדון בזה. ולגבי המלחמה, עיוורון לגבי מה שקורה בעזה, שבעיוורון הזה נותנים חלק כולם בשמחה, כן? גם השלטון, גם התקשורת, גם חלקים גדולים בציבור, ואותו עיוורון מגיע בחלקו לפחות מאותו מקור של רצון לעשות דפוליטיזציה לאותן סוגיות פוליטיות, שבין אם נרצה או לא נרצה, נמצאות בבסיס של שני הדברים האלה. ואם נרצה לדבר על למה האסטרטגיה של דפוליטיזציה היא מצליחה, אפשר לדבר על זה אחר כך בדיון עצמו. נראה לי שזהו. וואו, תודה רבה, מצוין, מצוין. אוקיי, אז ניכנס ישר לשאלות. השאלה הראשונה, מעידו, הדפוליטיזציה הייתה טעות, כי נשמע שאתה אומר שני דברים, זאת אומרת, מצד אחד אתה אומר הצלחה, הצלחה, מצד שני אתה אומר בעיה קשה. אז שואל עידו, האם הדפוליטיזציה הייתה טעות? ושאלה נוספת הוא אומר, האם במישור העמוק המבני, ההתעלמות מהדיכוי של המיעוט הפלסטיני היא לא משהו שרוב רובם של המפגינים נגד ההפיכה המשטרית דווקא חיים איתו לא רע? היא לא דווקא מה שחיים איתו, זה מה שחיים איתו לא רע. כן. נכון? אוקיי, אז אני חושב, אוקיי, אני מקווה שאני אצליח לענות. אז כמשפטנים, זאת אומרת, התחום שלנו כמשפטנים זה תחום, בניגוד לשאר התחומים האקדמיים, מאוד נורמטיבי. כלומר, כל הזמן חייבים להיות נורמטיביים ולהגיד מה ראוי היה לעשות, או מה ראוי שיהיה הכלל המשפטי. ולכן השאלה שלי דו, האם ראוי היה, אני לא יודע מה ראוי היה. אני חושב שקודם כל כעניין סוציולוגי, הבחירה של דפוליטיזציה הייתה בוודאי בחירה מחושבת, ולכן למשל, בחלקים מסוימים ובחלק מהתקופות, הגוש נגד הכיבוש למשל נדחק. הוא נדחק גם גיאוגרפית, במיקום שלו בהפגנות, והוא נדחק גם מבחינה תודעתית של הסמלים ושל המסרים ששלל הארגונים שכן הם מעורבים במחאה הזה. עכשיו, למה הם עשו את זה? אני חושב שיכול להיות מאוד שהם צודקים, כי בסופו של דבר המאבק נגד הרפורמה, קשה לדעת עד כמה הוא הצליח, כן? קודם כל, הרפורמה עדיין נמשכת בצורה כזאת או אחרת, המלחמה הייתה איזשהו גורם מתערב, שלא ברור אחר כך איך הוא משפיע, מה היה קורה אילו, אז קשה מאוד לדעת עד כמה הוא הצליח. אני חושב שהמאבק בהחלט הצליח לדחות את הקץ של חלק מהדברים הגדולים ברפורמה, ואחר כך יהיו עוד כמה גורמים, אז אני חושב שמבחינתם, כשיקול פוליטי, אני לא יכול להגיד כאסטרטג שזה שיקול מופרך. אבל אני חושב שלשיקול הזה יש לו מחיר נורמטיבי. והמחיר הנורמטיבי הזה הוא גם בזה שאתה לא מצליח למשוך קהלים מסוימים למחאה שלך, וגם מאפשר לך להתעלם מבעיות יסוד קרדינליות של החברה הישראלית, שרק מטאטא באמצעות מושגים משטריים שמכסים יותר מה שמגלים. אוקיי, אז נשאל שאלת המשך, יש פה כמה. איך הפורום המשפטנים ומאבק קפלן לא חשבו ששוויון הוא רכיב חשוב בדמוקרטיה? וגם שואלת סנאית, שבית משפט העליון נחטף לטובת ההתנחלויות כלפי שנים רבות, זאת אומרת, איך לא ראו את זה ואיך לא הבינו שזה חלק מה... אני אתחיל בסוף, בית המשפט העליון לא נחטף לתוך ההתנחלויות, בית המשפט העליון שיתף פעולה. זאת אומרת, זה לא היה טעות, זה היה מהלך, מכל מיני סיבות שאני לא חושב שאנחנו יכולים עכשיו להיכנס אליהם, וגם חלק מזה גם דיון משפטי טכני, אבל זה לא היה משהו שהוא נכנס לזה באיזה עיוורון, וכשהשאלות הגדולות לגבי התנחלויות הגיעו לבית המשפט העליון, בית המשפט העליון סירב לדון בהם, למשל מטעמי שפיטות או סכסוך פוליטי וכולי. אז הפורום המשמש, עכשיו, מה לגבי הפורום? אני אומנם חבר בפורום, אבל הפורום יש בו אנשים רבים, אני לא יכול לדבר בשם כולם. אני חושב שהאנשים בפורום, ואני אראה את העמדה של הפורום, בחלקם כן הדגישו שוויון, ובוודאי שיש אנשים שמחויבים לשוויון ולסוגיות האלה, אבל קודם כל כמשפטנים אני חושב שהמשפטנים קודם כל ניסו לנטרל את האיום המשפטי
מתוך הרפורמה, ולכן רוב ההתייחסות הייתה קונקרטית להצעות המשפטיות שעלו ברפורמה, אבל המאבק האזרחי-חברתי היה הרבה יותר גדול והרבה יותר רחב מהפורום, והפורום שיחק בו תפקיד, אבל אני לא יודע להגיד עכשיו עד כמה זה תפקיד היה חשוב. המסרים הגדולים של המחאה החברתית לא נוסחו על ידי הפורום. הפורום היה אולי שדרה, איזה עמוד שדרה אינטלקטואלי שסיפק ניירות עמדה וחומרים אקדמיים לגבי הסוגיות שעל הפרק, אבל הוא לא ניסח והמשיג את המאבק בכללותו, ולכן יש אנשים שמחויבים לשוויון, אבל פשוט לא היה להם את הסוג הזה של ההשפעה, ומי שכן יש את ההשפעה בחר כאמור באסטרטגיה אחרת, מתוך שיקולים שלו, שיכול להיות שבאמת אפשר להצדיק. ואני עכשיו אכניס שאלה שלי, שתוך כדי שאתה דיברת, וזה שיש לנו עכשיו שוב פעם את הסיפור של המאבק לשחרור החטופים, שגם כן מתעקש להיות לא פוליטי. ובינתיים לא נחל הצלחה גדולה. זאת אומרת, אולי הוא נחל הצלחה, לא יודעת, תגיד אתה, אבל החטופים לא כאן. כן. תראו, אז קודם כל יש כאן מאבק, הוא לא מאבק שאני הייתי מעורב באופן שקשה לדבר עליו מבפנים בוודאי, אבל אני חושב שקודם כל יש כאן קושי אמיתי, משום שהחטופים או המשפחות החטופים רוצים אוזן קשבת, והממשלה היא מסוימת, אז אם הם מציירים את המאבק שלהם כמאבק פוליטי, אם הם לפחות, המשפחות האלה, אז אולי לא יהיה להם את האוזן הקשבת שיש להם אותם גורמים שהם בשלטון, שמה לעשות, הם ימין וימינה מהימין, כן? אז אני חושב שאני יכול להבין את אותם אנשים שהעניין נוגע אליהם אישית, למה הם לא רוצים לצייר את זה כמאבק פוליטי, אלא יש להם אינטרס לייצג את זה כמאבק כלל ישראלי. כלומר, בדיוק הרעיון, זה לא משנה מי אני ומה אני, זה צריך להיות אינטרס ישראלי ולא זה. אבל, וזה הגיוני, אבל אני רק אומר שיש לזה מחיר, משום שאחת הסיבות שהחטופים לא כאן, היא בדיוק בגלל החלטות פוליטיות. והיו יכולות להיות החלטות פוליטיות אחרות. כלומר, היו צמתים שבהם זה היה אפשרי. ולכן אי אפשר להמשיג את המאבק למען החטופים כמאבק ניטרלי מצד אחד, אבל תוך כדי התעלמות מההיבטים הפוליטיים של המהלכים הפוליטיים שמשאירים אותנו בעזה, או בגלל המלחמה נראית כמו שהיא נראית, או הרעב, או המשא ומתן מול חמאס, וכו' וכו'. יש כאן דילמה אמיתית, ומכאן גם אמביוולנטיות, אז אני לא רוצה שיבוא כאילו ענבר עכשיו להטיף, אני יותר כאן לקטע של איזו פרספקטיבה סוציולוגית שמנסה להסביר משהו. אני לא יודע מה אני הייתי עושה במצב שלהם, אבל אני חושב שאני יכול להסביר את המצב שלהם. כותבת דנה ושואלת, בעצם משתמע שבתוך השיח הציוני, הערבים של 48, הפלסטינים של 48 וגם של 67, גם הכיבוש, הם סדין אדום. זאת אומרת, זה לא משהו שנכנס לאיזשהו דיון כלל ישראלי, כמו שאתה קורא לזה. במידה מסוימת זה נכון, אבל זה לא, סדין אדום גם מתאר איזושהי קונוטציה שלילית, כן? זאת אומרת, משהו מגונה. אבל אני חושב שעבור הרבה מהאנשים שהיו מעורבים במאבק ובמחאה, זה לא היה בהכרח שזה היה משהו מגונה, אלא זה היה יותר בפרספקטיבה של זה לא שייך. כלומר, זה לא שאנחנו מתעלמים, זה לא שזה לא קיים, זה לא שאנחנו לא יודעים שיש כיבוש או התנחלויות או אפליה וכו' וכו', אלא זה פשוט, אנחנו לא חושבים שזה שייך לסיפור שאנחנו מנסים לספר לגבי פסקת ההתגברות או ועדה לבחירת שופטים וכו'. עכשיו, ברור שזה כן שייך. ברור שאפשר לספר סיפור שבו הביקורת השיפוטית, או פסקת ההתגברות, או הגנה על זכויות אדם, או הוועדה לבחירת שופטים, לא משנה, כל הדברים, כל המבנים האלה, או הסבירות, ברור ששייך להחלטות של בית משפט לגבי השטחים, או להחלטות של בית משפט לגבי קרקעות, ושוויון, ומשאבים, וכו' וכו' וכו'. אבל זה סיפור שהם בחרו לא לספר, אבל לא מתוך רעיון של סדין אדום לדעתי, חלקם, אלא לפחות מתוך רעיון של רלוונטיות. טוב, באמת, רגע, אני מסתכלת פה, יש הרבה שאלות. האם הדפוליטיזציה, שואלת גיל, היא לא רק בחירה אסטרטגית, אלא בפועל יוצא של היעדרה של אופוזיציה והנהגה חלופית? אז זה מאוד מעניין, אם נחשוב לשנייה רגע על ההפגנות, על 9 חודשים של ההפגנות בין ינואר לספטמבר 23, כמעט בכל ההפגנות וכמעט בכל הנאומים לא היה מקום לנציגים של האופוזיציה. וזה לא רק בגלל שהנציגים של האופוזיציה לא רצו לבוא, זה בגלל שהמארגנים לא רצו שיהיו שם נציגי אופוזיציה. בהרבה מאוד מהמקרים, כלומר הם לא רצו בעצמם לצייר את זה כמאבק של אופוזיציוני, כי הם חשבו שזה יכשיל את המאבק שלהם. עכשיו, מוטעה או לא מוטעה, נשים את זה רגע בצד, זה לא כזה משנה. זה כמובן לא אומר שזה היה צריך להביא לרפיון אצל האופוזיציה, אבל הבעיה
באופוזיציה הישראלית, בניגוד למשל לאופוזיציה, נגיד בארצות הברית או לגוף מדינות שונות באירופה, שהאופוזיציה בישראל היא לא גוף הומוגני. האופוזיציה בישראל היא גוף הטרוגני שמבחינה אידיאולוגית בהרבה מאוד נקודות היה יכול לשבת בממשלה הזאת בתצורה אחרת אם דברים אחרים היו קורים, כן? בטח ובטח ליברמן, בטח ובטח המחנה הממלכתי, או לפחות חלקים מהמחנה הממלכתי, ולכן האופוזיציה גם לא הרימה את הכפפה, קודם כל בגלל, אני חושב, אולי הזדהות אידיאולוגית או חלקית, בטח ובטח במלחמה. במלחמה אתה בוודאי רואה את זה, כי ההזדהות עם המלחמה זה דבר הכי ישראלי שקיים, כן? וגם הייתה רופסת במהלך המחאה, והיא די הסתרכה אחרי האנשים האחרים, גם כן אולי בגלל חוסר הבנה או חוסר ידיעה, וגם בחלק הנרפות הכללית שלה, בהרבה מאוד סוגיות שלא קשורות למחאה. אדם, וואו, נגמר לנו הזמן, זה טוב. היה מרתק וחשוב ומלא אינפורמציה ודברים לחשוב עליהם, אז תודה רבה לך מאוד. כאן מסתיים השבוע השמיני שלנו בעיניים על עזה, ובשבוע הבא, שבוע התשיעי, יהיו פה דוקטור מיכל פלדון, רופאה, פרופסור פיטר ביינארט, מארצות הברית, פרופסור נאור בן יהודה ידבר על הים, ידבר איתנו נימר מעזה, ודוקטור נטלי דוידזון מתל אביב על סחר בנשק. שיהיה סוף שבוע רגוע, שיגמר כבר כל הזוועה הזאת, אבל כנראה שלא, אז אנחנו נהיה פה גם כן בשבוע הבא, ביום ראשון. תודה אדם, תודה לכולם. תודה לכם, היה כיף.